טעימות הלב, קטעים משיעור בוקר עם הרב לייטמן. שאלה, מה זה לגלות את הרע בצורה אמיתית? רב, בכמה הרע מזיק להתקרבות בקבוצה והתקרבות לבורא? שאלה, מה כל כך טוב בלגלות את הרע? רב, קודם כל אתה מגלה את מה שהבורא ברא, וזו אמת. לאמונה מגיעים דרך אהבת החברים, על ידי זה שהוא מחליף את האהבה העצמית באהבת הזולת. יש לאדם קבוצה, יש לו חברים, יש לו עשירייה, ובה הוא צריך לבדוק את העניינים, ולפי זה הוא כל הזמן מקייל את עצמו נכון למטרה. אני מבקש כוח השפעה, כוח אמונה ואהבת הזולת, ומתוך זה לאט לאט אני מתחיל לקבל הרגשה שהדבר הזה באמת קיים. תתחיל מזה שאתה נכנע כלפי הקבוצה. כאן אתה רואה בדיוק מה עוד חסר לך. שאלה, מה זה להקרין לחבר גלי אהבה? רב, אתה אוהב את החבר מפני שהוא השותף שלך להגיע למטרת החיים. תראה לחבר שאתה אוהב אותו. צריכים להשתמש בכל מיני אמצעים כדי לעורר בחבר אהבה לחברים אחרים. להחזיק בחבר זה שאני דואג לו והוא דואג לי באמונה שלמה. רק בצורה כזאת אנחנו יכולים לעבור את התהום. אתה תלוי בו והוא תלוי בך. יחד עם זה, כל אחד חושב רק על השני, ללא שום תנאי כמה אני מקבל ממנו. כל המטרה שלי היא להחזיק אותו וב-100% להבטיח לו את ההצלחה. הסוף יהיה שתעמדו במעגל, תחזיקו בידיים זה לזה ותצעקו לבורא כמו ילדים קטנים, בלי שכל, בלי דעת, בלי כלום. תצעקו לבורא, אנחנו דורשים את עזרתך להתחבר יחד, עד כדי כך שאנחנו נכללים בך. אתה המקור שלנו. אנחנו רוצים בחזרה להתקלל במקור.